תצוגת האופנה של גולברי נערכה אתמול בפעם השמינית ברציפות באמפיתיאטרון בקיסריה, אבל הבגדים לא היו האטרקציה היחידה, ויש שיגידו שגם לא המרכזית. חוץ מאופנה, הקהל קיבל הופעה מיוחדת של משה פרץ ועומר אדם, שעלה על הבמה עם יד מגובסת. כן? די, מסכן. אני מאחלת לו רפואה שלמה. אני חושבת שזה רק מראה על כמה הוא מקצוען ברמות כאילו, וברור שתהיה הופעה טובה. לפי הגרסה הרשמית, השבר נגרם כתוצאה מתאונת דרכים, אבל על פי השמועות, עומר, שסרב להתראיין, היה מעורב בקטטה. כן, שמעתי. כן, אני ראיתי שיש לו גבס. למה הוא שבר? בטח מהעין. חמסה עלינו, חמסה עלינו. רוב הסיכויים. הדברים האלה קורים מעין. השותף של עומר להופעה פחות התרגש מהעניין. בקטנה. קטנה, היה שהוא נשברה, לא ממש. השבר קטן, הכל בסדר. אם הוא בא להופיע, הכל בסדר. האופטימיות של משה עובדת בימים אלו שעות נוספות, למרות שהוא הורשע בהעלמת מס, ויש סיכוי שיישלח לכלא, לפחות כלפי חוץ, הוא משדר עסקים כרגיל. הכל בסדר. אתה עובר את זה? אני עובר את זה מעולה, יש לי משפחה בריאה, שלמה, שמחה, הכל בסדר. מעבר לכותרות יש סיפור אחר לגמרי. נסיים את התהליך, נספר לך את כל הסיפור במלואו. אני מעדיף עכשיו לא לדבר. אתה יכול רק להגיד לי עם איזה כותרת לא מדייקת? זה לא משנה, כל אחד כותב מה שבא לו. אני אוהב לדבר בסוף, הכי נכון והכי טוב, אני מקווה שהכל יהיה בסדר, והכל בסדר כבר עכשיו. בנוסף לכל נפצו גם שמועות שההרשעה של משה גרמה לקרע ביחסים בינו ובין אשתו ירדן. גם כאן הוא מספר שדווקא הכל טוב. יכול להיות שהסיפור הזה שמתפרסם, כל הסיפורים עם המיסים, יכול להיות שהוא קצת מעיב על היחסים בינך ובין אשתך? מה? מעיב על היחסים בינך ובין אשתך. על מה אתה מדבר? ממש לא, רק מחזק. אני ואשתי מאוהבים מאוד. היא גם בדרך לפה, דרך אגב. טוב מאוד, כי אני שמעתי שמועות שמאוד היה חשוב לי להזים אותם, שחלילה משבר. לא, לא, לא משבר. אנשים שרוצים, מחפשים לייקים, כל מיני עמודי פייסבוק מאולתרים, אני חושב שגם עכשיו אתה לא צריך לתת להם את הבמה, אז כדאי שתוריד את הדבר הזה. כי אם פרסמת את זה, הם ניצחו. אני ואשתי, באמת, צחקנו על הדבר הזה. האנשים האלה מסכנים, כל מי שמעלה משהו שלא שייך אליו, פשוט מסכן. והכי חשוב, אתה יודע, להמשיך בשגרה ולא להתייחס לדבר הזה. אנחנו בסדר גמור, ממשיכים לשיר, אוהבים, שמחים. באמת שהכל מעולה.